חברות, חברים, נא לשבת. אנחנו רוצים להתחיל, אז אנא תפסו את מקומותיכם. טוב, שוב, בוקר טוב לכולם. בגלל החום אז כולם נרדמים. אנחנו נמצאים ביום ניום שחבל שיש מעט אנשים, אבל זה כנראה בגלל הגשם. בכל מקרה, אנחנו מציינים 37 שנים לפטירתו של אחד האישים המרתקים שהיו בארץ ישראל, מדינת ישראל, מפקד הפלמ"ח, אחד המצביעים המובילים, אם לא המוביל, במלחמת העצמאות. ההשפעה המדינית שלו הייתה גם כן גדולה, תוכנית אלון. יחד עם זאת הוא לא הגיע, היה בר נבו, ראה את הארץ ממול, לא הגיע לתפקיד הבכיר של ראש ממשלה או שר ביטחון, למרות שהראש ממשלה 19 יום, אבל זה לא נחשב, זה היה בעקבות פטירתו של לוי אשכול. ואנחנו, יש לנו נבחרת באמת מרתקת של אנשים שיספרו על זוויות שונות באישיותו המאוד מעניינת, המאוד מיוחדת של יגאל אלון, שנפטר בגיל מאוד צעיר. אנחנו נתחיל בדברי פתיחה של בני מיכלסון, אלוף משנה מילואים, יושב ראש העמותה. בני, בבקשה. בוקר טוב. רציתי לומר לשבתאי שהכל לא נמדד בכמות תמיד, אלא גם באיכות. אז נמצא איתנו מי שהיה עוזרו של יגאל אלון, פרופסור דני קורן, ואני מאוד מודה לו שהוא הגיע לכאן. אולי אחר כך יהיה לו הערות על הדברים שאנחנו נאמר כאן. בכל אופן, אני רציתי להתחיל את יום העיון הזה בצומת אחת בחייו של יגאל אלון כמצביא. הלוא זה הנושא שלנו היום, מצביעותו של יגאל אלון. והייתי אומר, הצומת הזו לטעמי הייתה צומת קריטית בהתפתחות שלו. אנחנו מדברים כמובן על מלחמת העצמאות, הילד בן 30. אנחנו לא מדברים פה על אנשים בגילאים יותר מתקדמים. אבל על ידו יש בחור בן 47, אני לא יודע כמה מכם מזהים אותו, האלוף דוד מרקוס, והמפגש הזה בין שני האנשים לדעתי הייתה לו השפעה מאוד מאוד קריטית, בעיתוי מאוד חשוב בהתפתחותו של יגאל אלון במלחמת העצמאות. מפקדת חזית ירושלים בפיקודו של דוד מרקוס זכתה למטה רק ב5 ליוני 1948 עם הקמת המסגרת למבצע יורם. כמה מילים על המסגרת הזו של מבצע יורם. כאשר דוד מרקוס התמנה למפקד חזית ירושלים, הוא מלכתחילה רצה להביא את הפלמ"ח לשם. הוא אמר, זה כוח העילית שיש לנו, ואיתו אנחנו נעשה דברים גדולים. אבל, איך אומרים, הפלמ"ח היה עסוק בדברים אחרים באותה תקופה, ולקח זמן עד אשר הוא הצליח להגשים את מה שהוא רצה, והמבצע הראשון שהוא היה נוכח בו זה המבצע בן ב' של חטיבה 7, התקפה הרצינית על לטרון שלא הצליחה. והוא הצליח לשכנע שאם הוא יביא את הפלמ"ח, אז העסק ילך. וב-30 למאי ניתנה הוראה לחטיבת יפתח של הפלמ"ח שפעלה בגליל, שנראה שהחזית שם התייצבה, לעבור לגזרת לטרון ולהחליף את חטיבה 7. החל מתחילת יוני פעלה חזית ירושלים בשני אפיקים. אחד, פתיחת דרך בורמה, ואחד, מבצע יורם. מבצע יורם זה היה מבצע שבאמצעות הפלמ"ח הוא יצליח עכשיו, מה שהוא לא הצליח עם חטיבה 7.
חטיבה חדשה שזה עתה קמה, אני מביא את הווטרנים של הפלמ"ח, כוח העילית שיש לנו ביד, בפיקודו של יגאל אלון, והוא יצליח במה שנכשלו חטיבה 7. מברק המטה הכללי, אני מקריא אותו, מה-5 ביוני קובע, בשטח בין חולדה וירושלים פועלות חטיבה 7, הראל, יפתח עציוני, המפקד העליון סטון, יפתח והראל סשה, סשה זה יגאל אלון, חטיבה 7 שלמה שמיר, עציוני כרגיל. זו בעצם הפקודה של חזית ירושלים. ולמה זה הצליח העניין? כי בינתיים הצליחו אמנם לא לסלול את דרך בורמה ככביש שיכול להעביר אספקה בכמויות גדולות, אבל כבר נעשה חיבור ראשוני בין כוחות הראל בפרוזדור ירושלים לבין כוחות חטיבה 7, והנה אפשר היה לדבר על חזית שיש בה רצף טריטוריאלי מסוים. ואז נוצרת החזית. בהיותו מפקד הפלמ"ח והכוח העיקרי של החזית, היה יגאל אלון למעשה סגנו של דוד מרקוס. ועם הגעתו מהגליל למרכז הוחלט כי המפקדה העיקרית של החזית תמוקם בעקרון, בינתיים חלו חילופי גברי בפיקוד על זירת הלחימה. יצחק רבין שהיה לפני זה מפקד חטיבת הראל, הצעירה החדשה אבל התנסתה בקרבות מאוד רציניים, מונה לקצין המבצעים של החזית שבאותה תקופה זה היה מספר 2, ויוסף טבנקי החליף אותו כמח"ט הראל, מולה כהן החליף את יגאל אלון כמח"ט יפתח, ונוצרה מפקדת חזית ירושלים. עכשיו, אני בכוונה אומר את זה, חזית ירושלים, מפקדה מבצעית ראשונה של צה"ל ברמה על חטיבתית. לא היה לפני זה דבר כזה בצורה ממוסדת, ואלוף הפיקוד אלוף. בנוסף לעוזר האישי שהוא לקח איתו מרקוס ברוידה, היה סגן יגאל אלון, קצין המבצעים יצחק רבין, וקצין מטה שעבד איתו, וזה דוב שמר או שמורק, שהוא היה אחראי בעצם לדחוף את כל האספקה והתחזוקה שהגיעה מהשפלה לירושלים ברגע שנפתח הציר. כמה ימים לאחר מותו של אלוף מרקוס, במהלך ההפוגה הראשונה, בוטלה חזית ירושלים ונקבעה מחדש חלוקה, כאשר בעצם על הכוחות העיקריים בשטח נשאר לפקד יגאל אלון, כי איך אומרים, הוא היה סגנו של מרקוס, מרקוס נהרג, הכוח העיקרי הראל ויפתח במילא בפיקודו, והוא בעצם מתחיל למלא את מקומו. אלה שלושת האנשים שהיו בעצם המטה שמביא יגאל אלון מהפלמ"ח, שהיה מפקדה לבניין הכוח, לחזית ירושלים שנהייתה מפקדה להפעלת הכוח, מפקדה מבצעית. אנחנו רואים פה את יצחק רבין במרכז, כקצין המבצעים בעצם מספר 2 בחזית, את זרובבל ורמל, זרובבל ארבל, שהוא היה קצין המודיעין של החזית, ועמוס חורב, שהוא היה באמת קצין המבצעים האמיתי, כי אם תרצו אז רבין היה בעצם קצין האג"ם והסגן, ועמוס חורב הוא עוזרו, אם תרצו. אלה שלושת האנשים המבצעיים שבעצם הובאו להקים את הדבר הזה. ב7 ביולי התמנה יגאל אלון למפקד מבצע להרל"ה, לוד רמלה לטרון רמאללה. במינוי זה בעצם הסכים למעשה בן גוריון שאלון יפקד על המבצע הגדול ביותר בזירת המרכז, ולא לתת לו את התואר הרשמי של מפקד החזית במקום מרקוס, אף על פי שמרקוס, כמו שהסברתי, היה מפקד החזית בדרגת אלוף, והוא היה סגנו וגם מפקד על עיקר הכוחות שם, ואולי טבעי היה שהוא יקבל את זה. כשנתמנה למפקד המבצע בחר יגאל אלון להעביר לאנשים קודם כל מה הכוונה שלו, והוא חילק בעצם את המבצע לשני שלבים, כאשר השלב הראשון הוא קרא לו מבצע דני על שם דני מס,
והשלב השני, וזה פחות ידוע, מיקי, על שם מיכאל מרקוס. אותו אדם שבעצם בתקופה הקצרה שהם נפגשו עוד קודם, בביקור הראשון של מרקוס בארץ, אבל הוא התחיל לתפוס כמה דברים שהיו העקרונות הבסיסיים שמרקוס הנחיל. הייתה זו למעשה מפקדת חזית ירושלים, אשר לאחר מותו של מרקוס כחודש קודם לכן, יגאל אילון הפך להיות מפקדה, אם כי בגלל, ואני לא אכנס לזה, משבר המינויים, ואם תרצו המרד של האלופים בזמן המלחמה, בגלל המינויים האלה, הוחלט שזה יהיו מפקדות משימתיות ולא לחדש כרגע את המפקדה הזו הרשמית של מפקדת חזית. הניסיון המבצעי הקצר במבצע יורם, אגב גם הוא נכשל, תחת פיקודו נוסך ההשראה של דוד מרקוס, הפגיש מפקדה זו עם הבעיות הכרוכות בדרך לירושלים. המטה של חזית ירושלים הפך לפועל להיות מפקדת דני, או המטה של דני. הייתה זו בעיקרה מפקדת הפלמ"ח, שאלון השכיל להפוך אותה ולהתאים אותה ממפקדה לבניין הכוח למפקדה להפעלת הכוח. בשלב הזה, בימי ההפוגה, עדיין פעלה מפקדה זו בתפקיד כפול, גם במפקדת הפלמ"ח וגם במפקדת, אם תרצו, מבצע דני וחזית המרכז. ואנחנו רואים כמובן באמצעות בעלי התפקידים שהתמנו. המפגש הזה בין אלון לבין מרקוס, שהוא הספיק בזמן הקצר שנפגשו לספוג ממרקוס את העקרונות הבסיסיים של תכנון, של עבודת מטה, של קריאת שדה הקרב, של ארגון מפקדה, אני חושב שהשפיעו על אלון בהמשך המלחמה, כשהוא נהיה כבר מפקד חזית, אולי מפקד החזית במלחמת העצמאות, על זה אלון ידבר אחר כך, במשך כל המלחמה. הזרעים נזרעו כאשר הוא נפגש עם מרקוס, ובתקופה הקצרה שהיה לו ללמוד ממרקוס את העקרונות שמרקוס הביא איתו עקב ניסיונו הרב, שכמובן לאלון לא היה אותו לפני זה. תודה רבה.